גשם גשם בוא גשם גשם. מה עם הגשם תגידי? אני לא יודעת, אבל אמרו לי שזה ברכה. בוא גשם גשם בוא גשם גשם בוא אין מצב שחתונה איזה גשם, אין מצב. עכשיו אני יכול להגיד האמת. שכל מי שאמר שחתונה בגשם זה ברכה, אידיוט. תגיד לי, מה, אתה רואה מה שקורה בחוץ, מרגיעים רעמי? שום דבר. אני פה באולם רואה את מה שיש בפנים, מה שבחוץ, בחוץ. מן המרום, המרום, שדות של כסף. ערב פה ערב משגע, עם גשמי ברכה בחוץ, ואנחנו עם ערב של ברכה בפנים. הכל מוכן ומזומן לחתונת המאה. היא יושבת ראש חוג האוהדים, האולטרס. מה אתה אמרת לחתן? שהוא מאלף חושים, הוא אח שלי, אני לא יכולה להגיד עליו דברים כאלה. ניר, שהוא שחקן כדורגל מדהים, שחקן קרום קצת פחות טוב, אבל לא רע, הוא מקסים. חבר מעולה, כדורגל, שרירים, חלבונים. איפה אני? בשלוש? סקסי, הוא סקסי, והוא סקסי, והוא גם סקסי. חתיך על. בחורות, ואני. מה זאת אומרת בחורות? ציצים. הוא אוהב ציצים. אוהב ציצים. כן. אתה רואה? ניר אוהב ציצים גדולים. ציצים גדולים. זה מה שאני אוהב. ציצים גדולים. הג'וב הכי חשוב בחתונה, האיש ששומר על הכספת. אני רוצה להכיר לכם את המטומטם הראשי הערב, יוסי ויגדור. בבקשה יוסי. זה לא מטומטם ראשי מההתחלה, זה רק אחרי איזה 3-4 כוסות כאלה. יהיה משחק היום, הגשם לא יבטלו את החתונה? אנחנו משחקים בכל מצב, בגשם, בוץ, שמש. אנחנו גם מנצלים את זה, אתה יודע, השחקנים של הקבוצה השנייה מחליקים, אפשר לפצוע אותם יותר בקלות. משחק, הכדור חלק. אתה מבין למה אני מקבל. הוא חלוץ, הוא סקורר, הוא חד ליד השער. היא תקבל את המנה של הערב. אורלי, מה הולך לקרות פה הערב? הרבה זיונים, סתם. הולך להבקיע 9, כי המספר שלו זה 9, הולך להבקיע 9, 9, 9, וזהו. לא כדאי לשמוע יותר נשיקות, יהיה מדהים. אתה רוצה איזה שוט סבא? מה זה שוט? דרינק, תודה רבה לך. מי אתה? אם יהיה חם אני מתאר לי, כן, שיהיה חם היום. אני הבנתי שהוא גר אצלך בשנה, נכון? כן. לא נמאס? לא, ממש לא נמאס, יש לי סוף סוף בן, לא היו לי בן, לא היו בנים, יש לי 3 בנות. מוריד מהשולחן, והוא עושה לנו טחינה, הוא מבשל לנו קינוע, והוא מאוד מפרגן לי, 3 ימים שמאוד ניססתי לצאת.